יופי. תגיד לי, ממה אתה מפחד? לא, אתה לא רואה. פה ושם עוברים אנשים טובים ועושים כמיטב יכולתם להקל על הילדים. במקלט הזה בצפת מעלים שני אומנים מרמת הגולן מופע מקורי להפגת מתחים. מתוחים? מה, אתה אולי מפחד בגלל הקטיושות? כולם מרותקים למפלט, ורק הילדה הקטנה בכתום מנסה להסב תשומת לב לקול הלא נעים שבוקע מהעולם האמיתי. נכון, נכון. רגע, וואו, מפחד כל הזמן עכשיו. וואו, אתה לא היית כזה, מה קורה? לא, זה לא טוב לפחד. לא, זה טוב, זה בסדר. נכון שאנחנו כולנו מפחדים, אתם לא מפחדים? לא, לא. לא מפחדים? אוקיי, אני לא יודע, לא יכול להירדם. לא, לא. מתקשות לתפקד. שרון ג'יבלי, השחקנית המתנדבת מהגולן, לוקחת על עצמה להרגיע את אוראל בת העשר. מה שנעשה זה ללמד נשימות, למלא את הבטן שתהיה גדולה כמו שלי ולהוציא לאט לאט. לאט לאט, 2, 3, 4, עד הסוף, 5, להוציא הכל את כל האוויר, 6, מי שיכול. תרגילי הנשימה לא חילצו את אוראל ואת אמא מהמצוקה. חבר, אני רגלי עם שתי נפגעות חרדה. זה היה קרוב. כמה עשרות מטרים מהמקלט. נזק לבתים, למכוניות, גם הרכב שלנו הושבת, אבל אין פצועים או חלילה הרוגים.